הנה, אנחנו פה בחזרה. תסתכלו, תסתכלו, תסתכלו רגע על הילד הזה, תסתכלו עליו. מה איתו? למה היית חייב לבוא דווקא עם הסגול שלי? תראה להם, קנאי. אין להם, אין לו איפה שהוא עובד במקום האחר, שאני לא אגיד את השם שלו. אין להם כאלה חולצות מגניבות. אז ברגע שאני אסגור, זה כבר יהיה לבן, ואתה תשאר עם הסגול שלך, אנחנו נתחיל, כי עוד שבוע יש בחירות. אני לא יודע מה איתך, אני במתח. למה אתה במתח? אני איתך למדתי במתח, כי עזוב עכשיו ימין, שמאל, כן ביבי, לא ביבי, אני רוצה שכל השיח הרב והכאוס הזה שיש במדינה הזאת ייגמר, שנוכל לקחת נשימה ארוכה ולהגיד, יש פה גם חיים, יש פה גם מדינה, יש פה גם אזרחים, וצריך כבר, אתה יודע... שמישהו יסביר לו, שמישהו יסביר לו, שזה לא יקרה, כן. אבל הוא בחור טוב ואני אוהב אותו. בוא, שנייה, אני רוצה, נכנסת? שלך אני רוצה את ראש הממשלה. תראו רגע מה ביבי אמר. של בצלאל סמוטריץ', בכל מקרה תלך איתנו. אז לפחות אין את החשש הזה. או הוודאות הזאת שיש במקום אחר. הוא בכל מקרה ילך איתנו. ללא כחל וסרק, הוא לא משחק, הוא לא מגמגם, הוא לא מהמם. אני רוצה שתצביע ליכוד, אבל אין לי בעיה אם תחליטי להצביע. אין לי בעיה אם תחליטי להצביע. מה שאני רואה פה, אני רואה את נתניהו הולך על שני קרבות. אחד, ללכת על הראש של בנט ובגדול, בחזק. דרך אגב, יש ממש ברגעים אלה עכשיו סקר בחדשות 12, ברגע שהוא יהיה, אנחנו נביא אותו, כי התוצאות שם מפתיעות מאוד. קוראים לזה סקר דרמטי, לפי מה שאני מבין לנתניהו, יש לראשונה גוש של 61 דרכים ממשלה עם בנט, כאשר הוא הצליח להקטין את בנט. אתה קונה דגים? כן, סלמון. אתה אוהב? כן. אתה עוטף אותם בעיתון? לא. תעטוף אותם בסקר של היום בערב. שם אותם על הגריל. זה בדיוק מה שטוב לדבר הזה. תראה, אני מראש חייב להגיד לך, אני לא חסיד של סקרים. לא, לא, עזוב. עשיתי על זה. אני אוהב סקרים. לא, אבל לא חסיד של סקרים. סקרים בבחירות בישראל לא רלוונטיים מי יודע מה לפני הבחירות. הסוקרים עושים את העבודה שלהם, זה נכון, זה לא רלוונטי. אני אגיד לך משהו אחד לגבי מה שאתה אומר. אמרתי לך שביבי ישחט את בנט. פיגורטיבלי. הוא ישחט אותו, למה? כי הוא לא צריך אותו גדול. הוא לא אוהב את בנט, בנט מדבר לא יפה, בנט מתהפך כמו סטייק ממקום למקום. אבל אתה חושב... תן לי להגיד מה אני חושב, למה אתה אומר מה אני חושב? לא, אני אומר שנתניהו יש לו אסטרטגיה מנוגדת. מצד אחד, כמו שאמרנו על בנט, ללכת לו על כל הראש. מצד שני, אני באמת מאמין שהוא מחבק את הציונות הדתית ואת סמוטריץ', אתה יודע מה? אתה רוצה להראות לי משהו? כן, בוא נראה את זה. תראו לו, תראו לו. רגע, למה יש לך? איך תהיה ראש ממשלה? אצלי אין רוטציה. אז הוא ילך, ויגיד ללפיד, אני רוצה להיות ראש ממשלה. הוא יגיד לו, אתה רוצה? לי יש 20-25 מנדטים. אני הולך גם כן להיות. אז אולי יחלקו, זה לא משנה. אבל זאת תהיה ממשלה, ממשלת רוטציה, מוטציה. דבר נורא. מטבוח, מטבוחה של רוטציות, זה נכון. שקשוקה של רוטציות. טוב, האמת שהתכוונתי למשהו אחר. גם אני, אבל לא משנה. רציתי להגיד, נתניהו אמר לאותה משתתפת בכנס של עיתון בשבע, הוא אמר לה, תשמעי, אם את לא מצביעה ליכוד, תצביעי לציונות הדתית. אני כן קונה את זה, שהוא דואג שהציונות הדתית תישאר מעל אחוז החסימה, ואתה אומר לי, אני מבלבל את המוח. אתה לא מבלבל את המוח, אתה ממש מבלבל את המוח. אני חושב שקשוקה. כי אתה לא קולט שכבר שבועיים הוא עושה מהלך. זה כמו להגיד למישהו שאתה אוהב אותו, אבל כשאתה אומר את זה יותר מדי, הפירוש הוא, אני לא סובל אותך, אני מנסה לראות את הפרצוף שלך. נתניהו שוטה את הציונות הדתית, שוטה אותה ממקש. זה, הוא לא מסוגל להבין, כי אני מספר לו כבר 20 פעם את הבדיחה עם העקרב והצפרדיה. הוא עוקץ. לפיד הוא עוקץ דוח. הציונות היהודית מפה הוא עוקץ. הדתית. הציונות הדתית, כן. הוא עוקץ אותם. לא יהודית. הדתית. הוא יגמור אותם. אתה מה תראה... מה האינטרס שלו? אין לו אינטרס. זה לא משנה מה האינטרס. זה לא משנה. לא, אבל הוא ככה עובד. נתניהו הקמפיינר, הכי מחושב, הכי... כבר לא. כבר לא. נה, ובשששששה, ופקפקה. לא, לא. זה לא קורה לנתניהו. אתה חושב שזה מעידות? לא, אני חושב שזה נהיה סטנדרט. פעם נתניהו היה קמפיינר הכי טוב. בבחירות האלו נתניהו קמפיינר פשוט לא טוב. לעמוד מול אנשים באולם ולהגיד להם, יאללה, תורידו מסכות, הכל סבבה. תשים כוכבית, אני אגיד לך למה תשים כוכבית, כי בעוד שבוע, אנחנו ניפגש פה בעוד שבוע ויום, משדר מיוחד אחרי הבחירות, כן, בבוקר, לא נשען, אז יהיה מותר לנו להגיד הכל.
יכול להיות שכבר נצטרך לדבר אחרת, כי יכול להיות שנתניהו כן יהיה לו את ה-61 להרכיב ממשלה. יכול להיות. ואז אי אפשר יהיה להגיד שנתניהו קמפיין הרע. אבל אני אומר, הקמפיין הזה, בלי קשר, אתה מדבר על תוצאה ואני מדבר על הקמפיין. אתה מדבר על הדרך, אני מדבר על השורה התחתונה. הקמפיין של נתניהו לא טוב. אבל רגע, מה רצינו להראות? לא, מה שרצינו להראות עכשיו זה את נפתלי בנט. כן, את נפתלי בנט. נכון, רונן? נפתלי בנט עונה עכשיו לבנימין נתניהו. אגב, צריך להגיד לזכותו של נפתלי בנט, גם יודע לתת שואו. ברור. זה אותו נתניהו שאמר, נעשה רוטציה בלי טריקים ובלי שטיקים, כשעד שהוא השלים את המשפט, הוא כבר שבר את הרוטציה עם בני גנץ. אז אני חייב לומר שלשמוע את המילה התחייבות מנתניהו, זה קצת כמו לשים את יורם לס כפרזנטור נגד קורונה. זה קצת כמו לשמוע הרצאה אולי של ענבל אור על מנהל תקין. זה דומה לזה שכשאתה לוחץ בווייז על אני לא הנהג. טוב, אתה רוצה שנעשה רגע הפסקה עם סקר או שאתה רוצה להגיד לאנשים מה קורה? אז ככה, קודם כל, הכותרת הייתה סקר דרמטי. דרמטי מאוד. אני חייב לציין שכרגע עדיין בנימין נתניהו לא מצליח להרכיב ממשלה, אין לו עדיין את ה-61, אבל הוא מתחזק, שים לב, הליכוד 30 מנדטים, יש עתיד, סקר חדשות 12, 18 מנדטים, ימינה ותקווה חדשה שתיהן על 10 מנדטים כל אחת, הרשימה המשותפת 8, ש"ס 8, ישראל ביתנו 7, יהדות התורה 7, עבודה 6, ושים לב, 4 מפלגות על 4 מנדטים, זה מאוד רגיש, מאוד עדין, 4 מנדטים יש לכחול לבן, הרשימה המשותפת, מרץ, והציונות הדתית, לנתניהו כרגע... אתה יודע מה זה? 59 מנדטים להרכבת הממשלה. אני מפריע לך בכוונה, אני מנסה להוציא אותו. אתה יודע מה זה? את. לא. מה זה? זה אחוז החסימה, וזה 4 מפלגות. אתה אומר שמסתכלו עליו מלמטה. תציל אותי, תציל אותי. אתה אומר שמסתכלו עליו מלמטה. מה זה מסתכלים מלמטה? אני אגיד לך, תראה, דיברנו על זה, ואני אגיד את זה בצורה הכי פשוטה. יום בחירות, ארגון יום בחירות הוא סופר חשוב לארבע המפלגות האלו. מבין ארבע המפלגות האלה, המפלגה היחידה שיש לה ארגון יום בחירות עובד, זו מרץ. היחידה. לשלושת האחרות אין ארגון יום בחירות, הם לא יש יודעים... יש לכחול לבן, יש, אני עדיין... לא, אין לכחול לבן. עכשיו תשמע, כחול לבן לך... אין לה כלום, כן. גנץ לא יודע מה הוא עושה, זה קמפיין. אגב, אני רוצה להגיד עוד הערה קטנה לגבי הסקרים, אני ראיתי סקר לפני יומיים של קמיל פוקס, את צריך לומר, הפערים משמעותיים, מאוד. שונים, לדוגמה, הציונות הדתית אצל קמיל פוקס בחדשות 13 מקבלים 6 מנדטים, פה הם על סף אחוז החסימה, 4 מנדטים, אבל גם צריך, רגע, נראה לי מוזר כל ה... רגע, רק נגיד משהו על, על, על בנט נתניהו, זה השחיתה. הוא הולך אליו בפנים, הוא חוטף ממנו בפנים, אני חושב שזה טוב לנתניהו, אבל הוא לא רוצה את המלחמה הזאת עם הציונות הדתית, כי הוא לא רוצה מלחמה עם סמוטריץ'. אוקיי, עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה תיאורטית. הרי נתניהו הולך ביג טיים על הראש של בנט, אנחנו גם יודעים כמה סנאות יש שם. תגיד לי, תנסה להסביר לי, למה האופציה שאני מדמיין אותה, וצוחקים עליי מסביב, שאחרי הבחירות, אם יש לנתניהו 61 מנדטים, אם ה-10 מנדטים או ה-9 או ה-11 של נפתלי בנט, הוא יבוא ויגיד לו, נה, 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 נה. נפתלי יבוא ויגיד לו, נה, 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 נה. שהוא לא ילך ממני. כי נפתלי... שכח ממנו, הוא יחיד היום שיכול למנוע מנתניהו לחיין ראש ממשלה. איזה אוטו יש לשר הביטחון? אין לי מושג. רכב שרד מפואר. הוא אוהב את האוטו. הוא אוהב את האוטו. הוא עשה הייטק, יש לו מספיק מיליונים בחשבון. לא, אבל יש לאוטו הזה מספר מיוחד. אתה אומר נפתלי, יצר הנקמה הטבעי שיש בכל בן אדם, הוא פרגמטיסט. נפתלי בנט הוא פרגמטיסט. אני לא אוהב כל מה שהוא עושה, אבל הוא איש פרגמטיסט. אני חושב ש פוש קאמס תושב, הוא רץ קדימה פנימה, אבל רגע, אני רוצה לראות לך עכשיו את הצד השני של המשוואה, שגם שם הולך בלגן. לפיד. נורמלי, כן. הוא עושה סיילנט קמפיין. תכף נדבר על זה. הוא עושה סיילנט קמפיין, אבל לפני שנדבר על הסיילנט קמפיין, בוא נראה רגע סינק שלו. ב7 מנדטים לא עוצרים סחטנות וכפייה דתית, ב6 מנדטים לא משנים את חוק הלאום ולא מגינים על בית המשפט העליון, והכי חשוב, ב6 מנדטים לא מחליפים את נתניהו. אתם רוצים לעשות שינוי גדול? חייבים מפלגה גדולה שתעשה אותו. בתור מישהו שכאילו, לא יודע איך בית ספר וכל זה, מתמטיקה הוא טוב, כאילו ב6, ב5, ב4, זה נשמע כאילו הוא מוכר משהו. אני רק רוצה להסכיר לו ש6, עוד 6 ועוד 6, בסוף אתה מקבל קואליציה שכן מחליפה ממשלה. תראה, בוא נעשה סדר, תראה, מה שקרה ליאיר לפיד, זה סוג של תקלה קטנה בקמפיין השקט שלו. יצא מהסיילנט. לא, אני אגיד לך למה, תראה, לפני יומיים הוא שלח מסרון למאות אלפי מתלבטים במחנה הגוש שמאל, אמר להם, לא מחליפים ממשלה עם 6, 5, 4 מנדטים,
אנחנו צריכים, מה שנקרא, קמפיין שתיית המנדטים, אנחנו צריכים את יש עתיד גדולה, לא משנה כל האחרות, מרץ, כחול לבן, מפלגת העבודה. בסוף הוא הבין שזה באמת קם עליו הסיפור הזה, יותר מדי, כבר שמע... אז הוא התנצל. אז הוא סוג של חזר בו, אמר, אני עושה עכשיו קמפיין שתיית מנדטים בעצימות נמוכה, תוקע את כחול לבן כמה שאפשר, אבל מציל... משה ביבי אומר את זה. בדיוק, אבל מציל את מרץ. עכשיו פה, אתה אומר לי גם פה... אני רוצה להגיד לך משהו, אתה יודע. אתה אומר לי ככה, נכון? איך עושים אצלנו בשכונה? עלינו? על מי אתם עובדים? אבל תקשיב... אין כזה דבר. לא, לא, יש, יש. אין כזה דבר. אני יכול להסכים איתך על דבר אחר. אין כזה דבר. כשאתה עושה קמפיין כזה, אתה לא באמת יודע או יכול לשלוט... איפה אתה פוגע... איפה אתה יודע מי מצביע? אתה שולח וואטסאפים, אתה שולח אסמסים. איפה אתה יודע אם זה פוגע בכחול לבן או מציל את מרץ? אתה שוחט את כולם, אתה שוחט את כולם, ארבע מפלגות האלה שיושבות עם ארבע, זה הסיפור. אבל רגע, אני רוצה לדבר על הקמפיינר הגדול שלך. בוא תראו רגע. בנימין נתניהו? כן, כן. אז רגע, דיברנו נננה וזה, כן. בוא נראה... אני מוציא את האוזניה עכשיו, הבנת? בלי תעצבים עם השטויות שלך. מצד שני, האוזניה פה אצלי, אז אני אשלוט על השידור. אני יוצא את האוזניה. כן, היום נתניהו התראיין באולפן... לא, לא, אבל לפני, בוא, מה? על זה דיברנו, לא? כן, לא, יש לי קטן עוד אחד יותר גדול, יותר גדול. יאללה, שוט. תראו את נתניהו, הם מתחבר לדת. אני נותן לכם נדל. כאן בהתיישבות ההסדרת ההתיישבות הצעירה, יש הרבה מה לעשות כאן, באמת, כאן תליחה אדירה, המחויבות הזאת היא אמיתית. נודר, נודר, נודר. וואלק, תקשיב. הם מאמינים לו? ענק, ענק. הבן אדם אומר בוקר טוב, יוצאים החוצה לבדוק אם יש שמש. הבן אדם, ראש ממשלה כבר 12 שנה, פיזר הבטחות מפה. תהיה רוטציה, אתה ראש ממשלה חלופי, הוא אח שלי, ייכנס. האמת היא שנתניהו בקמפיין, תמיד זה דבר והיפוכו. הוא אמר שהוא לא יקים ממשלת אחדות והקים ממשלת אחדות. הוא אמר שהוא לא ייתן רוטציה ובסוף נתן רוטציה. הוא אמר שהוא ילך ימין ימין. מותר לשחק עם הקלפים. יום אחרי הבחירות, אתה מתחיל משחק אחר. יום אחרי הבחירות אתה צריך לחבר דברים שלא מתחברים טוב, אבל יש הבדל בין להגיד לקהל אמוני יהודי שהוא נודר לסגור את הסיפור של ההתנחלויות. אוקיי? ההתיישבות הצעירה. רגע, אני מזכיר, עכשיו תסתכל, סגר, אתה זוכר את העת הזאת שהייתה אחוז החסימה? אחוז החסימה. לזה קוראים עכשיו בית הדין מהג. אוקיי. תסתכל, אתה רואה את בית הדין בהג, מסתכל עליו, הוא יעשה סגירה עם ההתנחלויות הלא חוקיות, כמו שלי יש... שלא לדבר אגב על, אתה יודע, ממשל אמריקאי, עכשיו אחר שיש בארצות הברית של אמריקה, וזה כבר לא החיים הטובים של חיים של דאנט טראמפ. הנה עכשיו, רונן אמר עכשיו, הנה, אני מוציא את האוזניה, מוציא את האוזניה. שימו, שימו, נראה את נתניהו האוזניה. שיפסיקו להזין לך ב... לא, הצוות שלך פשוט מזרז אותנו לסיים, ואנחנו בכל זאת רוצים להספיק איתך עוד כמה שאלות. תפסיקי רגע להזין לה... לא, לא, דווקא אין שום דבר. אז תוציא את האוזניה, מה כל כך קשה לך? בבקשה. חבר'ה, רגע היסטורי. הנה, האוזניה יצאה, עכשיו זה רק אתה ואני. יש באוזניה? לא, לא, אין. יופי, עכשיו אנחנו מדברים. סוף סוף אנחנו מדברים. להזדהות עם מורן המאממת שלנו, גם אנחנו מוציאים את האוזניה, איזה משהו. אבל לנו ברירה, לנו נתניהו פה, אז אנחנו יכולים להחזיר. אבל אני אגיד לך משהו, אתה יודע מה? אם דיברת על קמפיינים, נתניהו הקמפיינר הדגול, בחיים בבחירות הקודמות לא היה עושה כזה דבר. הוא רב עם כל מראיין שלו. אגב, זה אסטרטגיה. הוא בא לכך מוכן, הוא יודע שהוא חייב להריב כדי ליצור עניין, הוא בא לכלי תקשורת לכאורה שעוין אותו. זה אסטרטגיה רעה מאוד. לא משנה, אבל תראה, יכול להיות שמבחינת הקהל שלו, הוא מדבר, תראה, בנימין נתניהו, להבדיל משנים אחרונות, שהוא רצה קונצנזוס, שהוא רצה אחדות, שהוא כן העריך את יריבה בפוליטים, כן העריך את יריבה בפוליטים, מדבר אך ורק לבייס. להזכיר לך, לא, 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 הוא תמיד דיבר לבייס, יובל, אני מזכיר לך שבקמפיינים הקודמים הוא עמד... לא, לא תמיד. 36 מנדטים, 36. מגרד לו 28, הוא בפאניקה. זה קמפיין גרוע, זה לא ברמה שלו. הוא לא נכנס לאולפן, ורב עם מורן המדהימה שלנו. לא עם מורן שלנו, לא אומר לה תוציא את האוזניה, כש... אגב, הוא יודע שגם כשהוא יושב באולפן ערוץ 20, או בגלי ישראל, או בכלי תקשורת שתומך, גם למגישים שם ולמראיינים שם יש אוזניה ומדבר. רונן אומר לי באוזניה, אם לקחת קצת טחינה עם החומוס, מה הם יכולים להגיד לנו חוץ מזמן ועוד דברים? אבל יאללה, לא משנה. או, מתי להכניס את הסינק הבא של נתניהו? אז רגע, אז יש לנו מרואיין, יש לנו מרואיין עכשיו, לא ככה? בואו נדבר רגע על ראש המוסד, כן. בואו נדבר משפט על סיפור שבגללו התכנסנו גם להעלות לשידור את שי ניב. תכף יעלה איתנו לשידור, אבל לפני כמה ימים, סיפור רעיון במוצא שבת של בנימין נתניהו בחדשות 13. בואו נראה. יוסי כהן אמור לעזוב את תפקידו בעוד חודשיים, כן, ולכן אני רציתי המשכיות, אבל אני בהחלט רואה וחושב על שילובו בהמשך. אני חושב שהוא תרומה גדולה מאוד בממשלה שאני אקים,
אני אדע לנצל את כישוריו של יוסי כהן, ואני אציע לו. בחיית שי, אל תצחק, לא יפה, נו, רגע, בחייך, מספיק. אבל אתה בן אדם מתפקע לנו בטלוויזיה, בוא ניתן לא לבחור את הקרדיט, שי ניב היה כתב פרשן פוליטי של העיתון גלובס, והיום יועץ אסטרטגי, נכון שי? נכון, ערב טוב, מה שלומכם? בסדר גמור. הוא נקרא מצחוק, לאן אתה צוחק? לא יפה ככה. כי תשמע, אתה יודע, אנחנו מכירים את, את הדברים האלה מהשכנים שלנו כאן באזור, כשהשליט צריך להכין את העם שלו לזה שהוא הולך ללכת ביום אחד מן הימים, ואתה יודע, לאט לאט מטפטפים את דמותו של היורש על גבי שלטי חוצות, ראינו את אסד בזמנו עושה את זה עם בשאר, כתב אותו מלונדון, לאט לאט ראו את הפנים שלו כדי שידעו מי זה, וזה מריח רע מאוד כשזה נעשה ככה שבוע לפני, או 10 ימים לפני הבחירות, כאילו איזה מין גביע או קמיה שראש הממשלה יכול לשלוף. אגב, יותר משזה עושה גם עוול, ואולי אפילו איזשהו נזק עתידי ליוסי כהן עצמו. השורה התחתונה היא שזה גם פוגע במוסד. כלומר, כאילו אין לנו מספיק ערעור, הציבור, כלומר, שהוא מערער היום על כל מה שקשור לאמון במוסדות השלטון, המשטרה כבר מזוהה מדי עם השלטון, ומכפישים יום וליל את מערכת המשפט. עזוב, אין יותר, שי, אין יותר פרות קדושות, כמו שאומרים, ולכן אפשר כבר, אתה יודע, לעשות הכל מהכל פוליטיקה. אבל גם צריך להגיד. אנחנו ראינו בתקופה של הקורונה, איך הציבור כולו כבר מבולבל, ואנשים שתפסת אותם כנורמטיביים ואינטליגנטיים ביותר, משוכנעים שכל הסיפור של המגפה זה איזו המצאה של ראש הממשלה ושל הליכוד, והחיסונים, והכל ביחד, ופתאום גם המוסד, שהיה איזה מין כמעט קודש הקודשים באתוס הישראלי, עם כל העילה שסביבו, גם הגוף הזה עכשיו נפגע, ובאמת, רק בגלל איזשהו... אבל שי, רגע, תשמע רגע. שי, ברכיית, יוסי כהן מחובר לראש הממשלה כבר הרבה זמן. הדוגמן, מסתובב איתו... המקורב של המשפחה. כן, הוא בג'מה. הוא שביקש ממישהו שישב לפניו בבית ראש הממשלה לא להסתיר לו קשר עין עם שר נתניהו. כן, הסיפור הוא שכאילו גם מונה להיות ראש המוסד כי זה הסתדר טוב. אגב, בוא, שלא נפחית גם מההצלחות שלו ומהתפקוד שלו כראש המוסד, כי בעניין הזה כנראה, אתה יודע, אין מחלוקת. אני זוכר את ה-CDs האלה של איראן. בוא נגיד שבעניין הזה אנחנו לא נכנסים לפינה הזאת. אני לא יודע כי לא מספרים לי מה קורה במוסד, אבל זה לא חדשו בפוליטיקה. זה כמעט איזה, כל הסיפור הזה של יוסי כהן זה כמעט איזושהי רכילות ברנג'אית כמעט. כלומר, אני לא יודעת כמה זה חלחל אל הציבור הרחב. גם בעבר היו ראשי מערכת הביטחון שפלירטטו בצורה כזו או אחרת עם השלטון, מי כזה, מי יותר ומי פחות. אבל כשראש הממשלה הוא זה שעושה את זה, עושה איזה מין אאוטינג לדבר הזה, אז זה באמת פוגע... שי, אני רוצה... כן, עכשיו אני רוצה לסיים איתך בשאלה האחרונה, בעצם מה שאנחנו אומרים על זה שהוא מסמן את יוסי כהן כיורשו, זה ככה בניגוד לתדמית שיש לנתניהו, שהוא לא מגדל שום מנהיג אלטרנטיבי, רק כדי שבבוא היום יגידו כמה שכה. גדול פה היה נתניהו ואין בלתו ואין לו יורש. לא רק שהוא לא מגדל, הוא גם דואג לקצץ. נכון. יכול להיות שככה הוא מקצץ את כל שדרת הפיקוד בליכוד עצמה. אני חושב שזה מחזק קצת את ה... זה דבר אגב אמיתי, אני לא חושב שזה מופרך. תראה, בכל זאת הבן אדם כבר בן 71, ואני חושב שנתניהו משוכנע באמת בתוך עצמו שהוא איזה סוג של גואל ישראל. אנחנו מכירים הרי שהסביבה הקרובה לו ביותר, אני לא צריך להגיד לכם מי אלה, מטפחים מאוד את הדבר הזה, ולכן אני חושב שיש שם איזושהי אמונה אמיתית, שכן צריך לקום איזה אדם כזה, למרות כל מה שידענו בעבר, וכל הפרקטיקה שבה הוא נהג לערוף ראשים. אני חושב שהדבר הזה הוא די אמיתי, זה לא בכלל. אבל בני ובנך, כשראית את נתניהו מגיב על כהן, בחדשות צחקת, נכון? כמוני, התגלגלת על הרצפה. כן, לא נפלתי מזה. לא, כי זה נחמד, תודה. אני רק לך יש את הזכות להתגלגל מצחוק. אני אוהב להתגלגל מצחוק על הרצפה. אנחנו, אתה יודע, אנשים רציניים יותר. לא, אני אמרו... שי ניב, יועץ אסטרטגי, תודה רבה לך, לילה טוב. ערב טוב. אתה יודע למה צחקתי מהסיפור הזה?
כי זה כאילו, זה גם בא בצורה, היינו בזווית לא טובה בתוך הרעיון. אתה יודע מה, אז בוא רק נסיים את הפינה הזו של יוסי כהן, התנועה לאיכות השלטון כבר למחורת שלחה מכתב לראש המוסד, ודרשה ממנו הבהרות לגבי התפקיד שמייעד לנתניהו, וממש כעבור כמה שעות, אני לא יודע אם רונן תרף יכול להראות את המכתב. יצא מכתב. יצא מכתב תגובה. אסור לנו לפרסם חלק ממנו. יצא מכתב תגובה של ראש המוסד, שעונה... להדם. לא, שעונה ראשת לשכתו בשמו ואומרת, לראש המוסד יוסי כהן אין שום קשר פוליטי... להדם. לנתניהו ולליכוד. בקיצור... גם פה אפשר קצת לצחוק. כן, בקיצור, חרטטו אותנו במרץ... חייבים, מה אתה רוצה שיגיד? שיש לו קשר פוליטי עם ראש הממשלה? אבל אני לא אוהב חרטוטים, אני שמח חרטוטים. מה זה פוליטיקה? חרטוטים. נו, בבקשה. בגלל זה אנחנו פה. אבל עכשיו בוא נתקדם לשמאל קצת, ללפיד, משהו, נכון? לפיד עכשיו, או אתה רוצה לעבור? כן, קצת על הסרטונים. כן, על לפיד, תראה, דיברנו... לא ראיתי אותו הרבה זמן, התגעגעתי. תראה, קודם כל צריך לומר שבשבוע האחרון יש סוג של מייצבים את המערכת הפוליטית יותר ויותר כראש בראש נתניהו ולפיד. ראינו את זה גם כימינה וגדעון סער נחלשים. אני לא בטוח שזה עובד, אבל בסדר, כן. כאילו נתניהו צריך... זה האינטרס של נתניהו, נכון. ולפיד נמצא בדילמה, ועכשיו בוא נראה את לפיד עושה את מעשה נתניהו עם הציונות הדתית, אבל למפלגה אחרת. הסכמת הציונות דתית. בסוף צריך כוח גדול כדי לשנות מציאות. אני מכבד את המפלגות בגוש שיש להן דרך ויש להן אידיאולוגיה, הן יהיו שותפות חשובות. אם מישהו רוצה להצביע מרץ, שיצביע מרץ. חשוב שהם יעברו את אחוז החסימה. הנה, חשוב שהם יעברו את אחוז החסימה. אני לא צוחק, אני חושב שזה האינטרס שלה. קרני, קרני, הוא לא צריך לתת לו בכלל סם אמת. הוא רק תשאלו אותו, הוא יגיד את הדברים. תגיד לי, מה אתה מדבר? אתה לא רואה שהבן אדם אומר את זה, ומאחורה יש לו סכין קומנדו בגב, דאעש רוצים לעשות לו? אתה יודע שאתמול... זה לא מעניין אותו מרץ. לא, אבל אתמול ניצן הורוביץ היה הראשון במחנה הגוש שמאל, שבא ואמר, אנחנו נמליץ על יאיר לפיד לראשות הממשלה. אוקיי, בסדר, אני רוצה לספר. ניצן הורוביץ עכשיו מן העקב ומן הגורן. הוא מאשים את המצביעים של השמאל, המצביעים שלו, יענו, תחשבו על בעניין, משהו במסעדה, משרת אנשים, אנשים אוכלים, אומרים, איך האוכל, זה קצת כאן, זה קצת... אתם כולכם מלאי תלונות, לכו הביתה. ככה זה מה שהוא עושה. הוא מדבר על... בעניין מוציא עכשיו סרטונים אישיים למצביעים שלו, זה בדיחה. מרץ רואים את זה מלמטה והם בלחץ. היה איזה סרטון שראו את רבין, וזה קצת הלחיץ אותי. אז בוא נראה את הסרטון הזה. אפשר לראות, תראו לנו חתיכה קטנה מהסרטון, מהר, מהר, אנחנו חריג. זה כאילו, רבין. שלום לאנשי מחנה השמאל מרכז. הרבה זמן לא היינו בקשר, אבל אני תמיד מקשיב לכם מדברים על מורשת רבין, ושוכחים שזה בסך הכל שלושה דברים. שלום, רווחה. והקמת ממשלה בתמיכת הערבים. כן, כן. אז הנה, תראה, היה פה מנהיג שבא ואומר, חבר'ה, כבר היו פה שותפים ערבים, כבר היו שותפים איתנו, ותפסיקו לבלבל במוח. אגב, לדעתי, אפילו לא צריך את רבין. אתה יודע מה זה? מה זה? זה הכינור הכי קטן ביקום, מנגן סביב השקרים שרבין לקח את הערבים. רבין לא הכניס אותם לקואליציה. רבין תמכו בו מבחוץ. הוא היה יכול לעשות מעשה שהיה משנה את מדינת ישראל לנצח. אבל איתנו בזום, שיר נוסצקי, מנכלית, האם ראית את האופק לאחרונה? ערב טוב, שיר, מה שלומך? ערב טוב, לא בא לי להפריע לכם, דיון מדהים. אנחנו... אנחנו איכשהו מסתדרים בסוף. אנחנו בפרפל, ברור, אנחנו מתים אחד על השני. מה שלומך, שיר? בסדר, לונג טיים, אני לונג טיים. באמת לונג טיים. ספרי לנו מה הקטע עם הסרטון הזה והניסיון לשנות פה מציאות בצורה חיובית. כן, אז קודם כל זה סרטון שמשתמש בטכנולוגיה דיפ פייק, זה מן הסתם לא רבין. ואנחנו בעצם מקדמים באים ראית את האופק לאחרונה, שותפות פוליטית יהודית ערבית. רק מהשם הזה אפשר לאבד את הכיוון. מה? אני אומר, רק מהשם הארוך הזה אפשר לאבד כיוון. לא נורא, אז ויעדי תכסי להרם, תופשת שלי, אבל בסדר. זה חלק מהאסטרטגיה, לבלבל את האנשים. אוקיי. אני דווקא אהבתי את השם. בעצם כשאנחנו דיברנו עם אנשים בשטח בשנה האחרונה, שמנו לב משהו מדהים, שרוב האנשים, בטח הצעירים, אבל לא רק, לא יודעים סלש לא זוכרים, שממשלת רבין בדברים הגדולים שהיא עשתה, זה התאפשר בזכות קולות ח"כים ערבים, מפלגות ערביות מבחוץ. אז חברים מצד שמאל מלגלג על זה. לא, אני לא מלגלג, אמרתי רק שלא הייתה קואליציה ביחד. לא, רגע, אבל אני רוצה להזכיר שלפני שנה, שהייתי בדיוק בתסריט הזה עם גנץ, והממשלה הזאת, שאז היה נראה באמת מופרע כמעט שזה יקרה, ממש טבו,
זה הפך להיות טבו בפוליטיקה הישראלית, אפילו להתאמך מבחוץ. אני מסכים. וזה די מדהים לחשוב שזה, לא רק שזה קרה, זה קרה בשנות ה-90, וגם אז זה הדבר היחיד שאפשר ממשלה, אני לא יודעת אם לקרוא לה שמאל או שמאל מרכז או לא ימין, אבל עם איזושהי חלופה שלטונית. ואז למפלגת העבודה היו 44 מנדטים. עכשיו שלמפלגת העבודה יש 8 מנדטים בסקרים, אנשים מתרגשים. אז אם אז היו לה 44 ולמרץ 12, אחרי השיחה שלכם עכשיו, למרץ הם היו צריכים את הקול הערבי, כמה הם זקוקים לו עכשיו, אבל יותר מזה, אם כבר אז התחילה לחלחל ההבנה, גם הערכית, שלא יכולה להיות ממשלת שמאל מרכז, ולא יכולה להיות מדיניות דמוקרטית, בלי שיש ייצוג ל-20% מהאוכלוסייה, אז הגיע הזמן שהשמאל מרכז יבין את זה. אני רוצה לשאול אותך, זהו, אני רוצה לשאול אותך. 30 שנה אחרי ועוד לא הפנים את זה. מה זאת אומרת, השמאל מרכז צריך להפנים את זה? האם הבוחרים, אני שואל אותך, כי אולי את יודעת, אולי יש לך איזה סקר, האם הבוחרים מוכנים בכלל לשתף את הערבים? יש מוכנות מטעם האזרחים לשיתוף פעולה עם הערבים? זה אצלי? לא, זה אצלי. לא, סתם אני צוחק. רק אני שמעתי את זה. בואו, בואו, אני אתעלה מירה. יש אפשרות לשיתוף פעולה עם הערבים? זה משהו שעולה בקרב הגוף האזרחי במדינת ישראל? אז תשמע, קודם כל מה שמדהים שסקרים מראים, שגם כבר לפני שנה הייתה לזה תמיכה, שאפילו רוב מצביעי כחול לבן העדיפו את האפשרות הזאת, על פני אפשרות של הקמת ממשלת אחדות. זאת אומרת, גנץ הלך, גנץ או הנדל והאוזר הלכו בניגוד לרוב המצביעים שלהם. רוב השמאל מרכז היו בעד כבר לפני שנה, בעד הממשלה הזאת. מה שמעניין שאנחנו עשינו סקרים גם עכשיו נוכחים, ואנחנו רואים שיש תמיכה בשמאל מרכז היהודי, לא רק לתמיכה מבחוץ, אלא לכניסה של חברי הכנסת הערבים לתוך הממשלה, והשתתפות פוליטית מלאה. זה משהו שמעולם לא היה באף סקר, באף תקופה, זה ממש מהפכה בדעת הקהל הישראלית, מאוד מאוד מרגשת. הדבר הפחות מרגש בה, זה שאת השינויים האלה רואים בעיקר בשמאל מרכז, ובימין אנחנו עדיין רואים התנגדות עקרונית להשתתפות פוליטית של האזרחים הערבים. אני רק אוסיף ואגיד לכם שאתם מכירים את זה שבימין אוהבים להגיד, אין לנו בעיה עם הערבים, יש לנו בעיה עם המשותפת. נכון. מכירים כן, את זה? כן, כן, עוד סיפור. עוד סיפור מההפטרה. חברי כנסת הערבים עובדים למען הציבור הערבי בישראל, זה מוכח מעבר לכל ספק, אבל אנחנו לא ניכנס לזה עכשיו. מעבר לכל ספק, אתה צודק, אבל לא, גם יש אפילו בוא, יש גם אחריות על הח"כים הערבים ועל המנהיגות הערבית, אני לא מסכים בעניין מה? הזה. המספרים, עזוב, המספרים ברורים. החקים הערבים עובדים למען חקיקה. רגע, אני אשכח, אתה צודק, אבל אני חייב לשיתור כאן לסיים את המשפט. הם מאבדים כל כך הרבה מנדטים. אנחנו צריכים לתת לאורחת שלנו לסיים את המשפט. טוב, אז שיר, משפט אחרון. יאללה, שיר, אנחנו... לא, רגע, אז אני רוצה להגיד לכם שזה יש דילי מטורף בזום, אנשים לא מבינים כמה זה מאתגר הרגע הזה. אז הלכנו ובדקנו, שאלנו את הציבור היהודי בסקר מייצג, האם אתם תומכים במינוי של שר ערבי בכיר, דבר שנזרק הרבה עכשיו במערכת הבחירות הזאת, אגב גם בימין, והלכנו ובדקנו, ויש רוב שמתנגד למינוי הזה, ללא קשר לזיהוי המפלגתי שלו, זאת אומרת, גם ערבי ליכודניק, המצביע הליכוד, אגב יותר ממצביע ימינה אנחנו רואים את זה, לא רוצים שימנו אותו לשר, זה עצוב מאוד מאוד בעיניי. שיר נוסצקי, מנכלית, האם ראית את האופק לאחרונה? תודה רבה לך, אנחנו נדבר עוד הפעם על הדברים האלה. רגע, בוא נריב. על מה לריב? בוא נריב, החקים הערבים, הנה אני אומר לך, בדוק. 98% מהחקיקה שהחקים הערבים מעלים, הם חקיקה חברתית. אוקיי, אזרחית. נכון. אבל עובדה היא שהח"כים הערבים והרשימה המשותפת מאבדים הרבה מאוד מנדטים. היה שם שבר גדול בין ההנהגה הישראלית. תראה, יכול להיות שנתניהו הצליח לתקוע טריז יפה בין החברה הערבית לבין המבחרת. רוב הישראלים יודעים, החברה הערבית שסועה. יש מוסלמים, יש פלגים, יש בלגן. אבל תסביר לי למה הרשימה המשותפת הצביעה נגד הסכמי השלום בין ישראל לאיחוד. זה בגלל בלגן פנימי, אבל רגע, אני רוצה... אבל זה על חשבון. שנייה, חכה רגע, חכה. אלימות, רוצים אלימות? לא, רגע, הרסת לי. השבוע הלך לעולם אחד מהמתאגרפים הגדולים בהיסטוריה העולמית, מרוולס, מרווין הגלר, אלוף העולם הבלתי מעורער בכמה יחידות משקל, שזה מטורף, מת. לכבודו, במערכת הפוליטית הישראלית ובקמפיין, החליטו לעשות שבוע של סבבה. בואו תראו לנו מה קרה.
שימו לב, תדבר. הנה, ביביסטים. הנה, תסתכלו. תסתכלו את הביביסטים. זה סרטון של פעילי... אתה העלית. כן, אני העליתי פעילת תקווה חדשה של גדעון סער בשוק בפתח תקווה. תשמע, גועל נפש, אמרתי לך, הרוח הרעה הזאת חייבת לעבור, זה כבר לא מעניין אותנו, ימין, שמאל. אני אוהב אותך. אתה לא מבין שזה יעבור התמרה. זה יעבור מגדעון סער והמצביעים שלו, לערבים, לשמאלנים. מתי זה ייגמר? זה ייגמר ביום שיהיה לנו מנהיג כמוך, שיבוא עם תקווה. לא, אל תבדו על זה. קרני והני, יום ראשון. בדרך הקלפי. יום ראשון בשעה 8, אנחנו הולכים להביא לכם שעה פיצוץ, ואנחנו נגיד לכם למי להצביע בסוף. למורה רינה מכיתה ג' לילה טוב. בלי פתקים. תודה ליוסף התנמי, לתרגום לסוד הסימנים, תודה מישל, תודה לרונן, תודה לכולם, כל מי שעשה עבודה, עידנה ומייקל. לילה טוב. ביי, להתראות.